התוכנית שלנו נקראת נגישים, נגישות ירושלים, והרעיון שלנו הוא להביא כל אחד לירושלים, כל אחד עם הצרכים שלו. הגישה לכאן היא מאוד מסובכת לבוא באופן פרטי, רק כשבאים במסגרת זה הרבה יותר קל. אני כל פעם שאני מגיע, אני רק רואה את הכותל, אני מתרגש מאוד. זה לעתים גורם לי ממש לדמעות לבכות. גם עכשיו אני מאוד מתרגש. זה היה טיול מדהים. הם כל הזמן רצו להיות בכותל. זה הסימן של הכותל. זאת המילה הראשונה שלמדתי בשפת הסימנים, הכותל. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד אוכלוסיות שלא מסוגלות להגיע לירושלים, אז אנחנו נסדר למי שקשה לו להתנייד מסלול שלא כולל מדרגות, מסלול שאנחנו מאתרים בו את האתרים שיש בהם מעלונים. אם למשל קשה לשמוע, אז אנחנו מביאים את הבן אדם שמתרגם לשפת הסימנים. אוכלוסיות רבות של כל מיני קשיים קוגניטיביים, אנחנו נתאים להם את המדריכים שמתמחים בהדרכה של הקבוצות הללו, כדי שהם יקבלו את ירושלים בגובה העיניים שלהם. רוב הדיירים שנמצאים כאן היום בטיול לא היו מגיעים לירושלים לפי דעתי וגם לכותל. זאת פעם ראשונה בלי הטיול הזה. גם לצאת החוצה, להסתובב, להיות ביחד, לראות את ירושלים, לשמוע הסברים על המון דברים. זה מדהים, ממש נהנו. מאוד נהניתי מהסיור. כל הסיור בעצם יכולנו לגעת בקירות ובעמודים ובאבנים. גם היה בעצם מעניין לראות את התבליטים שהראו לנו בהתחלה, שהיה להם גם כתב ברייל שהיו ממש מותאמים בשביל אנשים עיוורים, וגם הדגם שבתוך המנהרות שהיה ממש עם הבית המקדש ועם כל החומות שמסביב. זה חוויה לכל קבוצה שמגיעה לכאן, לבוא לכותל, לעיר העתיקה, למקום כזה שהוא חלק בלתי נפרד מהשורשים שלנו ומהזהות שלנו, אבל עצם העובדה שהסיור היה מונגש בצורה כזו שיכולנו לגעת, לחוש, ובעצם להפעיל את החושים אצלנו שעובדים ועובדים חזק, זה מה שתרם להעצמת החוויה של הסיור. ואני פונה אליכם, רכזים של קבוצות, מנהלים של קבוצות, תרימו טלפון, תיכנסו לאתר האינטרנט של הקרן למורשת הכותל, תפנו ותזמינו סיור כזה לקבוצה שלכם, למטופלים שלכם, לדיירים. הם מאוד מאוד מעריכים את זה, וזה נשאר כזיכרון מאוד עמוק ומשמעותי.